טוב, שלומית, היום הבאת לנו אורחת. אני לא בטוחה שהיא נחמדה, תכף אני אציג אותה מקרוב, אבל זאת... חיפושית הזבל. חיפושית הזבל, ידעתי. אוקיי. שהיא לא באמת הנושא שלנו היום, היום אנחנו נדבר על תולעת הפארק, שקוראים לה גם... בשפה מקצועית, ספירוצרקה לופי. התכוונתי להגיד את זה, אני לא מצליחה, סורי. אני רק אסביר את הלופי. לופי זה על שם הזנב המעוגה שלה, כל התולעים עם זנב כזה, יש להם את הסיומת לופי. תולעת יפה, בצבע ורדרד, אדום, הנקבות יכולות להגיע לאורך 7 סנטימטרים, הזכרים במקרה שלהם קצת יותר קטנים. למה אנחנו מדברים עליהם פה? זה מאוד מרתק, אנחנו לא רוצים לגדל תולעים, אז בואו נראה איך מתקדמים. אוקיי. ספירוצרקה לופי היא תולעת קטלנית, בעיקר לכלביים. היא חובבת מזג אוויר טרופי או ממוזג. אלינו ארצה הגיעה בתחילת שנות ה-90, כנראה על ידי ציפורים נודדות. בתחילה היא הובחנה רק בפארק הלאומי ברמת גן. משם, לצערנו הרב, היא התפשטה כמעט לכל הארץ, כולל לאחרונה הגיעה גם לנגב, למרות ששם מזג האוויר חמים ולא מתאים. ובעלי החיים שלנו, בעיקר הכלבים, סובלים מהם. התולעת, כאמור, אוהבת להגיע לוושת, אבל לפעמים היא נודדת לכל מיני מקומות פחות מוכרים, כמו מערכת הנשימה, היא יכולה להגיע לקנה, לריאות, ואז מה שאנחנו רואים זה קשיי נשימה, שיעולים, התעטשויות, אז לשים לב גם לנקודה הזו. זאת אומרת, כשזה נשמע כמו שפעת, לא בטוח שזה שפעת. שווה לאם הכלב סובל מהתעטשות, בדרך כלל זה לא שפעת. לא. אם אנחנו רואים הפרשה שקופה, כלילה, מהנחיריים, אפשר להתייחס לזה כאל שפעת. אבל אם ההתעטשויות נמשכות, כנראה שמשהו מטייל לו שם במערכת הנשימה. משהו מציק לו וכדאי... ושווה לבדוק. כדאי ללכת לבדוק. כן. איך היא התפשטה? אני צריכה פה את המסבר הזו. הראית לנו חיפושית ואנחנו עכשיו מדברים על תולעת. כן. בואי, תפשטי את זה לאנשים כמוני שצריכים להבין. הרי התולעת לא באמת נכנסת, אמרת 7 סנטימטר, זה לא נכנס פה לתוך החיפושית. לא. אז בואי... אוקיי. אז לתולעת... יש שלבי חיים שונים. השלב הראשון, השאלה מה בא קודם, הביצה או התרנגולת, אז גם פה השלב הראשון הוא הביצה, אחר כך היא הופכת ללארווה, שזה שלב בהתפתחות כמו אצל זבובים. ישנם שלבים לרוואליים שונים. בתוך הביצה נמצא שלב לארווה אחד. חיפושית הזבל יש לה תפקיד מאוד חשוב במחזור החיים שלנו. היא מפרקת חומרים אורגניים. בין היתר, היא גם מפרקת את הצואה של הכלבים. אם החיפושית הזו, היקרה, אכלה צואה של בעל חיים שנגוע בתולעת, הכניסה לתוך גופה את הביצים. בתוך הביצים נמצא שלב הלארווה הראשון של החיפושית. בתוך החיפושית התולעת מתפתחת, היא עוברת משלב לארוואלי ראשון לשני ואחר כך שלישי. ואז היא נשארת בגוף החיפושית ולא מזיקה לה. הכלב שבא ואוכל את חומרי הפסולת, שאריות מזון, חומר אורגני מסוגים שונים, בולע
גם את החיפושית. כשהחיפושית מגיעה אליו, לקיבה, מצא הקיבה, מפרקים אותה, משחררים את השלב על האובלי של התולעת מהביצה, לתוך הקיבה. התולעת בשלב על האובלי הזה נמצאת בקיבה, ולהבדיל מתולעים אחרות, היא לא ממשיכה במסלול הרגיל במערכת העיכול, אלא חודרת ויצאת בתוך יום יומיים דרך דופן הקיבה ומגיעה לזרם הדם. ומשם היא נעה ונדה במסלול שיכול לקחת אפילו 3 חודשים. היא מתחילה עם אבי העורקים, ומשם היא יכולה להגיע לאזורים שונים בגוף. אחד המקומות העיקריים שהתולעת אוהבת להתיישב בהם זה הוושט. שם היא עוברת משלב לערובה שלישי, שלב לערובה רביעי וחמישי. מה זה אומר? חמישי זו התולעת הבוגרת, שמתחילה להזדווג ולהתרבות, ויוצרת גרנולומות. גרנולומות, אתם תראו גם תמונה של זה, זה עיבוי של הרקמה, שבה התולעת נמצאת. בכל גרנולומה כזו יכולות להיות בין 6-30 תולעים בוגרות, שכאמור מתרבות ומפרישות ביצים. בעצם בתוך הרשת, בתוך הכלב החמוד והמתוק שאנחנו כל כך אוהבים, יכול להיות שברגע זה בעצם מתרבות תולעים בתוך... כן, בתוך הוושט. זה המקום הנפוץ ביותר שהתולעת אוהבת, אבל היא לא מסתפקת רק בוושט, היא יכולה להגיע גם לעמוד השדרה, גם לכליות, ובכל מקום כזה היא יכולה להתיישב ולהתרבות. ולגרום נזק לכלב בעצם. כן. עכשיו, כשהיא הגיעה לשלב הבוגר, היא מפרישה כאמור ביצים. הביצים יוצאות החוצה עם הצועה. בכל גרם צועה כזה יכולות להיות עד 2,000 ביצים. ואז התחלנו מחזור חדש, ששוב את הצועה אוכלת חיפושית הזבל וחוזר חלילה. אבל יש לנו עוד כמה מעבירי ביניים, כי את חיפושית הזבל לא אוכלים רק כלבים, אוכלים אותם גם מחרסמים שונים, לטאות, ציפורים, צפרדעים, קיפודים, ארנבים. כשהללו אוכלים את החיפושית ובתוכה נמצאת התולעת, להם לא קורה שום דבר. אבל בצואה שלהם הם מפרישים אותה. ואז הכלב שאוכל הפרשות של החבורה הזו עלול גם כן לדבק. אחד מהמקרים היותר קשים שנתקלתי בו בכוכב יאיר, היה של כלב שאכל השלשת של ציפורים. התולעת התיישבה לו בתוך עמוד השדרה, וגרמה לשיתוק קשה. עכשיו אנחנו נחזור עוד פעם לתולעת באופן כללי. כאמור, היא יכולה להתיישב באזורים שונים בגוף. ובהתאם למקום ההתיישבות שלה, אנחנו רואים את הפגיעה. אם היא מתיישבת בוושט, אנחנו רואים הקאות, חוסר תאבון, ריור לפעמים, ולפעמים גם שלשולים. כל זה אם היא בוושט. אם היא מגיעה לעמוד השדרה, אנחנו יכולים לראות כאבים, צליעה, שיתוק וכן הלאה. ולפעמים אנחנו לא רואים אותה בכלל, לא רואים שום סימנים, אבל התולעת נמצאת שם. איך אנחנו יודעים שהיא נמצאת שם? אחד מהאמצעים זה באמת הסימנים הקליניים, סימני המחלה. מגיע כלב עם סימני מחלה כאלה או אחרים, אנחנו מתחילים לחשוד. ואז יש לנו כמה אמצעים לבדוק. האמצעי הפשוט ביותר
הוא בדיקה צועה. לא כואב רק אלב, כואב רק לכיס לפעמים. אבל הבדיקה הזו מהימנה רק ב-50% מהמקרים. כי לא בכל יום הביצים מופרשות. הביצים הן גם קטנות וקשות להבחנה, צריך לעשות בדיקה מיוחדת. הצפה מיוחדת של הצועה. ורצו לחזור על הבדיקה במשך 3 ימים רצופים. אם מצאנו את הביצים, יש לנו תשובה חיובית. אם ביצים לא נמצאו, זה לא אומר שהתולעת לא נמצאת, זה אומר רק שבאותו, באותן בדיקות... אותה הפרשה לא היה את הביצים. כן. אמצעי בדיקה נוסף זה צילום רנטגן. בצילום רנטגן אנחנו רואים לפעמים את הגרנולומות. במידה והן גדולות, הן יכולות להגיע לגודל של עד 4 סנטימטר אפילו. ובעמוד השדרה אנחנו רואים לפעמים תהליך שנקרא ספונדיליטיס. זה דלקת של עמוד השדרה, רואים מין תוספת מיוחדת, אופיינית, מתחת לחוליות. בדרך כלל זה נמצא בעמוד השדרה בחלק של בית החזה, אבל ישנם מקרים שבמקומות אחרים. עוד פעם, ראינו שינויים רנטגנים אופייניים, יש לנו הבחנה. לא ראינו, זה לא אומר שאין. השיטה היעילה ביותר לאבחון תולעת הפארק זה באמצעות אנדוסקופיה. מרדימים את הכלב ומחדירים סיב אופטי לוושת, ואז הרבה פעמים גם מוצאים את התולעת כממצא אקראי. נשמע נחמד. לא. מניעה, מניעה. איך אנחנו מונעים את הצרה הזאת? חזרה. לגבי סימני המחלה, אז כאמור דיברנו שאם התולעת הגיעה לוושת, יש לנו הקאות, חוסר תיאבון, קושי בבליעה, ריור. אם היא בעמוד השדרה, יש לנו צליעה וכאבים, אבל יש נקודה אחת חשובה שצריך לשים לב עליה. התולעת הזו נודדת בגוף. אם היא נודדת דרך איזשהו כלי דם ראשי, היא עלולה לגרום לדימום ומוות מיידי. אז חשוב למנוע. איך אנחנו מונעים? אם אפשר היה שכל בעל כלב יאסוף את הצועה של הכלב שלו, זה היה נפלא. כן. ככה היינו מצמצמים את התפשטות התולעת, ובסופו של דבר גם מכחידים אותה. לצערנו, לא עובד. לא ממש בורא. אמצעי נוסף, אמצעי מניעה נוסף, זה כשאנחנו יוצאים עם הכלב לטיול, לדאוג שהוא לא יכניס שום דבר לפה. אם אפשר לשים לו זמם, מחסום פה, נפלא. גם זה לא תמיד עובד, כי גם בחצר הבית שלנו, הכלב עלול להידבק. אז מה עושים? ישנו טיפול מונע. ישנו חומר שאנחנו נותנים אותו בזריקה, בתדירות מומלצת של 1 לחודשיים. החומר הזה מונע את התבגרות התולעת. הוא לא מונע הדבקה. אבל אנחנו כמעט ולא רואים ביטוי של סימנים קליניים בכלבים מטופלים. וגם אם קורה לעתים רחוקות שכן רואים, הסימנים הם מאוד קלים. לכן חשוב להקפיד לתת טיפול מונע 1 לחודשיים. בעצם פעם בחודשיים את ממליצה לבוא לעשות לו את החיסון הזה? זה לא חיסון, זה זריקה. זריקה. כן. חיסון, אנחנו מזריקים רכיב של החומר, של גורם המחלה, שעבר שינוי כזה או אחר. כאן זה פשוט חומר שמכחיד את התולעת. את התולעת, אם היא קיימת בגוף בעצם. עכשיו, תשאלי מה קורה עם נדבקים.
אוקיי, ומה קורה עם נדבקים? בשלבים הראשונים אנחנו יכולים לטפל. אם כמניעה נתנו את אותו חומר אחת לחודשיים, במקרה של הדבקה אנחנו נותנים את זה בתדירות הרבה יותר גבוהה, אחת לשבוע, ויש כאלה שנותנים בפרוטוקולים שונים, בהתחלה מספר ימים לצורה רציפה, ואחר כך במרווחים גדולים, עד שאנחנו מוודאים שהתולעת אכן מוגרה. אבל יש לנו בעיה. נצטרך לחזור לגרנולומות. הגרנולומות נוצרות בגוף בתגובה לגירוי של התולעת. נוצר למעשה מין פצע בגוף. ופצעים כאלה, יש להם נטייה במהלך הזמן להפוך לגידול סרטני. זה שלב שבו אנחנו כבר לא כל כך יכולים לטפל. כי להוציא גידול סרטני, אם זה בכליות, אפשרי. אבל כמו שציינתי בתחילה, אחד מהמקומות שהתולעת אוהבת להתיישב בה, זה בוושט. בחלק האחורי של הוושט, מקום שנמצא בתוך בית החזה, להיכנס לשם כירורגית ולהוציא את הגידול, זה די בעיה. אז החוכמה הגדולה, אני חוזרת עוד פעם, מניעה. אוקיי. עכשיו, הכלב שלי לא מגיע לפארקים, זה מה שאני... ואם הכלב שלי לא מגיע לפארקים, הוא רק בגינה בתוך החצר הפרטית, אמרנו בעצם שגם ציפורים על השלשת שלהם ו... כן, גם בתוך חצר הבית הפרטי שלנו, ציפורים יכולות להביא, ציפורים, צפרדעים, לטאות, יכולים להעביר את התולעת, ולכן גם כלב שלא יצא לפארקים, חשוב מאוד לתת לו את הטיפול המונע. התולעת הזו עד היום ידוע שפגעה בישראל בעשרות אלפי כלבים. אז חבל. נשמע מפחיד. מכל מה שמגיע לתוך עמוד השדרה, לתוך הזה, זה... נשמע לי נזקים שאחר כך הם לא הפיכים, שקשה להתגבר עליהם. כן, לפעמים באמת הנזקים הם בלתי הפיכים. יש לי צילום רנטגן, אפשר לקרוא לזה מדהים. למרות שמבחינת הכלבה זה לא היה כל כך מדהים. זו הייתה כלבה קטנה, שהייתה לה גרנולומה ענקית. בתוך בית החזה, וגם שינויים, וגם את השינויים האופייניים בעמוד השדרה. בעמוד השדרה. את הכלבה הזו לא הייתה ברירה, אלא נערתי. כן, נשמע סבל... כל מה שמטייל בתוך הגוף ומותר, לא נשמע לי דבר נחמד. כן. ואם זה 7 סנטימטר, הוא עוד עלול להרגיש את זה זז בתוך הגוף. כאילו, קשה לשאול את הכלב, אבל סביר להניח שיש מקומות שזה זז, והוא פשוט מרגיש משהו זז בפנים. בהחלט. לא נעים. לא נחמד. טוב, אז בואו נחזור בעצם, דיברנו עד עכשיו על הכלבים. מה קורה עם חתולים? אז בישראל, נכון להיום, לא ידוע על חתולים שנדבקו בתולעת הפארק. התחושה שלנו שהם קצת יותר בררניים במה שנכנס להם לפה. אבל ברחבי העולם כבר יש דיווחים על חתולים שנדבקו. נדבקו? כן, כן. זה מסקרן. כן. טוב, נושא כואב. מכל הכיוונים, גם כואב לחשוב על זה בכלל, שמטיילת איזה תולעת בתוך הכלב והוא מרגיש אותו זזה, וגם הנזקים בעצם שאחר כך אם זה עמוד השדרה או זה שאי אפשר לתקן, הם בלתי הפיכים, נשמע לי מפחיד. אני בעד הטיפול המוניע פעם. גם אני. עוד טיפ שרציתי להוסיף, שאולי אנחנו כבעלי כלבים, נוכל לשים לב אליו, דיברת על התולעת שמטיילת בגוף וכמה זה מזעזע,
אז באמת הרבה פעמים כשאת עולת מטיילת בגוף או כשמשהו מציק לכלב שלנו, הדבר היחיד שאנחנו רואים זה שינויים בהתנהגות שלהם. הם הופכים לפחות סבלניים, קצת יותר תוקפנים, אז צריך לשים לב אם משהו מציק להם, יכול להיות שהם סובלים מאיזושהי בעיה. כמו של בני אדם בעצם. בדיוק. טוב, המון תודה. תודה לך. אני לא אגיד ששמחתי להכיר, אבל טוב לדעת שזה קיים ושצריך להיזהר מזה. כן. זו למעשה המחלה הכי מדבקת שקיימת כיום. היא נראית די תמימה. היא נראית תמימה, והיא עושה גם עבודה לא רעה, כי היא מפרקת חומר אורגני. וזה חשוב למחזור החיים בטבע. אבל... אין טוב לי רע. בדיוק. אין טוב לי רע, זה הסיכום שלי. טוב, תודה רבה. תודה רבה לך. המשך שבוע נפלא. תודה.